אז בעורבה, מכבי פתח תקווה ערכה את הפועל רעננה. מכבי פתח תקווה הבטיחה את מקומה בפלייאוף האמצעי, פלייאוף הפרווה. רעננה מנגד נאבקת על חייה, והפתיחה הייתה שייכת כולה למכבי פתח תקווה ולעומר דמרי, שממשיך את העונה הנהדרת שלו. 1-0 למכבי פתח תקווה בדקה 32, שער עשירי לדמרי. העונה באמת מכונת שערים בעת האחרונה. פה הוא משחיל לסמדג'ה בין הרגליים. גם במחצית השנייה המגמה נותרה כשהייתה. מכבי פתח תקווה תוקפת, שוב דמרי מפספס, עדיפה לא טובה של סמדג'ה ומרינקוביץ'. הרכש שהגיע בינואר כובש את שערו הרביעי, וזה כבר 2-0 למכבי פתח תקווה. רעננה של צביקה צמח בשלב הזה נראית כמו היורדת הוודאית לליגה השנייה. ועכשיו, איציק, שים לב למהלך הזה, זוכרים את נני? אז הנה, זהו נני של הפועל רעננה. ריקרדס בניוסיס, הליטאי, מצמק ל-1-2 בדקה 68, הגבהה, ובסופו של דבר עם העקב, בניוסיס מצמק ל-1-2, שער בכורה שלו העונה, אבל הוא הרגיש טוב היום בעורבה. כנפו עם ההגבהה, בניוסיס שוב פנוי, והוא עושה את ה-2-2 תוך 8 דקות. רעננה מצליחה להשוות ל-2-2, אבי כנפו עם הבישול, ובניוסיס כובש את שערו השני העונה. האם זה נגמר בכך? לא. עוד 7 דקות חולפות. שוב כנפו עם עבודת ההכנה. ומי? בניוסיס. 3-2 מדהים להפועל רעננה. כנפו עם בישול שני תוך 7 דקות. בניוסיס עם השלישי. ניצחון מדהים לצביקה צמח. במחצית הם קיבלו שטיפה כזאת שלא הייתה להם